שלום לכם מבית האח הגדול. עוד מעט תסיים העונה האחרונה של האח הגדול, והערב זה בדיוק הזמן לחשוף את התוכנית החדשה שאני הולכת להנחות, האמא הגדולה. מעולה, יופי, קיבל תוכנית. ומה קורה בדיוק באמא הגדולה? זהו, מכניסים לבית אחד 5 ילדים, בעל, מאהב שואב, יונים במרפסת, מזגן לא מקרר, תנור פולט חום, ונותנים לאישה אחת לנהל את הכל. מה זה מאהב שואב? נשמע קשה. ומי הולכת להיות האמא הגדולה? רק אישה אחת, רק אמא אחת יכולה להיות מלוהקת לתפקיד הקשה הזה, ובדיוק היום היא בת 60! רחל נחום! איך לא חשבתי על זה? שאמא של חי נחום! המושלם שאני חולה עליו! ומי שרוצה לדעת איך מנצחים בתוכנית הזו... קל, רק צריך לשמור על חוקי הבית, לא להיכנס למטבח, לא להעביר ערוץ 26 כשהוא פתוח, לא להיות שמאלן, לא לקרוא לה לבוא לקידוש כי היא שומעת מרחוק, לא להוציא הרבה בגדים מהארון ולא להחזיר בגדים לארון בלי הקיפול שלה. והכי חשוב זה לקבל את כל ההמלצות שלה. מעצבי שיער, מחליקי שיער, מורי קיקבוקסינג. זה בעיקר. מלונות, מנות פלאפל, כן. דוקטורים, מעצבי פנים, רובי מים. מי שלא מקבל את ההמלצה של רחל, מודח, ישר לפיר אשפה. כן, ולא רק זה, יש גם פרס. 1,000,000. 1,000,000 שקלים, שווה. מה רחל תעשה עם 1,000,000 שקלים? יש לה תוכניות ב20,000,000 שקלים. הפרס הוא 1,000,000 שקיות לשואב. זה פרס. צודקת, על רחל. מזל טוב. מזל טוב, יום הולדת 60 שמח, אותך. מזל טוב לרחל.